והיות ואגסי דיבר על הסבב כל הזמן, אז אני אתייחס לזה. גם לנו היה סבב במיראז'ים, ויום אחד, ביום שישי אחרי הצהריים, אני רואה, והם תמיד היו מסתכלים, הוא ומנחם בר, מה אנחנו עושים, מודדים אותנו עם השעון, ואז אנחנו גומרים, זה יום שישי, שמחים ללכת הביתה, זה לא, אל תחשבי, לא ב-12, בערך ב-3 כזה, ואז אומרים לי, אז אומר לי נוריק, תשמע, אני רוצה עם מנחם לדבר איתך. אמרתי, נוריק, זה יום שלישי, יום שלישי, צריך גם ללכת הביתה. שישי, לא שלישי. שישי, זה צריך ללכת הביתה. אז הוא אומר, תשמע, מנחם רוצה להגיד לך משהו. מנחם לא היה בן אדם שדיבר יותר מדי וגם לא חייך יותר מדי. אז כמו שאני מתקדם אליהם, הוא אומר, תשמע, ישבנו ביחד, כנראה גם עם המטה, והחלטנו שאתה יוצא לטכניון. באמצע השמחה של קליטת המטוס, והכל הייתי סך הכל 2 המשכתי, אתה יוצא לטכניון. אמרתי, אבל אני לא גמרתי את בחינות בגרות, אני צריך ללמוד בלילה. אני באתי מרומניה, לקחו לי את כל הניירות, את כל התעודות, הייתי צריך להתחיל הכל מחדש. ומה היה חסר לי? מתמטיקה. לך לטכניון, בלי ציון במתמטיקה. מי ידבר איתך בכלל? אז הוא אומר, כן, אנחנו שמענו את זה ממישהו הזה היה אשתי ז"ל, ואנחנו טיפלנו בזה. החל מעוד שבוע, אתה מתייצב בבת גלים, יש שם איזה קורס שמכינים כל מיני קצינים ונגדים לקראת המבחנים לטכניון. זה 3 חודשים, לא מטה, לא עברה, לא למי אתה שייך, שום דבר. אתה הולך לשם, יש מקום בשבילך, אתה לומד את זה ואחר כך תלך להיבחן. טוב, כמובן למדתי, גמרתי וככה הגעתי גם לטכניון. אבל מה הגדולה של האיש? אנחנו היינו באמצע עשייה. היה לנו לפחות עוד 2 כל אחד עד שאפשר היה להגיד שזהו, תרמת את שלך. זאת אומרת, הוא פרגן לך, למרות שהייתם באמצע העשייה. הוא העריך שזהו. לגמרי, יפה, סיפור מרגש. אנחנו עד כה שמענו בערב הזה רק גברים שעבדו עם נוריק, אבל היו סביבו גם נשים. אחת מהן הייתה מלכה ניר ששירתה תחת פיקודו של נוריק כפקידה טכנית בטייסת 117, ואני רוצה להזמין אותה לכאן לבמה להגיד כמה מילים על נוריק. מלכה הגדולה. זכות גדולה נפלה בחלקי להכיר את נוריק ולשרת תחת פיקודו בטייסת 117 עם הקמתה כטייסת מיראז'ים בשנים 1962 עד 64. לא הופתעתי עם הצלחותיו לאורך השנים, ואין לי ספק שהכבוד והערכה שמעניקים לו הם שלו בזכות. השילוב המנצח של כישרונותיו הטכניים, תפיסתו המהירה, היכולת לחשוב אחרת ולאלתר ברוב חוכמה, היצירתיות, סגולת ההתמדה, הדבקות במטרה, הנחישות ללא ויתורים ועם מעט פשרות, האחריות והקפדנות, הסדר והמשמעת, את כל אלה הנחיל נוריק לכולנו בדרך האולטימטיבית והנכונה ביותר, הדוגמה האישית. פעם שאל אותי נוריק אם אני מצטערת שלא יצאתי לקצונה. השבתי אז וגם היום ממרום גילי וניסיון חיי, לא יודעת מה הפסדתי, אך ברור לי במה זכיתי. במחיצתו זכיתי באב ובמורה אהוב, בקורטוב של ידע ובניסיון טכני שלא היה לי. למדתי ממנו את כל ארונות הכלים על תכולתם ועל השימוש בהם. הכרתי את המפתח השוודי, הרינג, הרצ'ד, וידעתי לנקוב במספר כל בוקסה במבט ולתקן גם סנקים. השתתפתי בעשייה שלא הכרתי קודם, ולמדתי לאהוב ולהתלהב מהפעילות הטכנית כפי שאהב והתלהב נוריק. כפקידה טכנית היטבתי לסיים את מטלותיי תוך כשעה בלבד, אחרי שנוריק דאג לספק לי זוג אופניים. את כל הזמן שנותר לי השקעתי בלימוד ובעשייה במחיצתו. בנינו יחד לוחות מעקב אחרי שעות טיסה של כל מטוס ומנוע. סרטטתי לוחות עליהם צברו שעות מטוסי פרספקס קטנים
לאורכם של חוטים מתוחים, ועוד לוחות רבים אחרים שפארו את האגף הטכני שלנו. מה שנראה היום בעידן המחשב ארכאי משהו, היה אז גולת הכותרת של קדמה ותחכום. הלוחות היוו דוגמה והועתקו לטייסות רבות בחיל. הייתי גאה להיות שותפה ליצירה יחד איתו. היציאות הביתה בשבתות או ברגילות נראו ברות ויתור מול הרצון ליצור ולבנות יש מאין. כאשר נפרד נוריק מהטייסת ועבר לתפקיד מטאטא כנף אחד, הציע לי לעבור איתו. הדילמה הייתה אמיתית, לבחור בין שתי אהבות, אהבה לטייסת מחד ולעשייה במחיצתו מאידך. בחרתי טוב, נשארתי בטייסת וזכיתי בשתיהן. את תפקידיי בטייסת סיימתי כל יום כאמור מהר, ואז הצטרפתי לנוריק והוספתי ידע וניסיון לארגז הכלים שלי, ועוד טיפים להישרדות בחיים לקראת היציאה לחיים האזרחיים. אני נצרתי את תשומת ליבו והתעניינותו של נוריק, אדם בעל אישיות חזקה, עם כישורים חברתיים ובין אישיים, ערכיים ואמיתיים. שלמה ואני מצטרפים בהוקרה ובגעגועים לרבים שבאו להביע את הערכתם לשירותו ולתרומתו של נוריק. תודה רבה, מלכה. וכך מסכם נוריק בספרו היה חזק את הרומן שלו עם מטוסי השחק, המיראז'. לכל מטוס יש מספר, אך יש לו גם נשמה, והצוותים הטכניים נקשרים למטוסים. לאחר כל כך הרבה שנים אני זוכר כל מטוס וגורלו, עד שנמכרו אחרוני המיראז'ים לארגנטינה. עד היום שמור בליבי מקום מיוחד למיראז' הנהדר. בשנת 64 עזב נוריק את הטייסת והותיר אותה מאורגנת למופת, בעלת פרס הטייסת המצטיינת החילית. כאן מסתיים פרק הטייסות בקריירה של נוריק, והוא עובר לתפקידים בכירים ברמת דוד, בתחילה כמפקד גף מטוסים בטייסת תחזוקה, ואחר כך בתפקיד מטאטא. בשנת 64 התבקש נוריק על ידי הרמצ"ד, אלוף משנה אריה הלל זכרו לברכה, לפקח על קבלת 10 מטוסי דורניר שהעניקה גרמניה המערבית בחשאי לישראל. המטוסים הועברו לבסיס שאטו דן בצרפת, פורקו, והועברו ארצה במטוסי סטרטו קרוזר ונורד של חיל האוויר הישראלי. נתן, אתה הייתה עם נוריק בצוות שנסע לשאטו דן. קיבלו אתכם שם בזרועות פתוחות בזכות נוריק, נכון? נכון. הדורניר לא היה בכלל שייך לכנף אחד, היו צריכים להגיע לכנף 15. דרור קראו לו, דרור. דרור, אחר כך נתן לו שם דרור. מטוס קל, היו צריכים כזה מטוס לסיור. קיבלנו את המשימה, עזרתי לנוריק. זו פרשה שלקחה כשבועיים עמוסים יום ולילה. עם טיסות הלוך וחזור, עשינו קונבויאז'ים בסטרטו. 3 תמונות מהסיפור הזה. תמונה ראשונה, אנחנו מגיעים לשאטו דן, בסיס ליד פריז, ששימש יותר כאחסון של מטוסים. אנחנו בתוך הנורד, אמרו אתם לא יוצאים עוד, כי היה סודי, הגרמנים הביאו את המטוסים, סיפרו משהו לצרפתים ועזבו. עכשיו הצרפתים שלא הבינו שום דבר בזה, היו צריכים למסור לנו מה עושים עם המטוסים האלה. אל תצאו מהמטוס. נוריק נכנס שם על איזה מבנה, ואחרי 10 דקות יוצא מחובק עם מפקד הבסיס. מאותו רגע שאטו דן הייתה שלנו. כמו שרצינו יום ולילה, מנופים, יין, מה שתרצו היה שלנו. תמונה ראשונה. תמונה שנייה, הסטרטו היה מטוס גדול, 4 מנועי, פרופלרים, ידע גם לנסוע ברוורס. רומן היה מפקד הטייסת של הסטרטו, עושה רוורס, עולה על ערימת חצץ ודופק 2 פרופלרים. סיטואציה די מלחיצה לטכנאי רגיל, לא? סיפור, מה עושים עכשיו?
מחליפים פרופלר בשטודן וכל זה. נוריק אומר, אין בעיה. רומן, לך תשתה משהו וזה. לא יודע מאיפה מצא פצירה כזו גדולה. שייף את הפרופלרים. המטוס נסע אחר כך כמו נמר. לא רעידות, לא שום דבר, הכל עבד. תמונה שלישית זה המיכל הזה שאתם המיכל. סיפחתם. בצניעות, אני חושב שהתחלנו אז את הפרשת יכולת חיל האוויר, תדלוק אווירי. כבר היו סימנים שאנחנו צריכים, ואנחנו מסתובבים שם בין כל מיני מטוסים ישנים, ופתאום רואים איזה מיכל כזה, משהו משונה. מורידים את הכיסוי, אומר לנוריק, אני יודע מה זה. זה מיכלית תדלוק של סקיוק. אומר, כן, יופי. מאותו רגע זה הפך להיות שלנו, זה נסע יחד עם הדורנירים, וזה היה הצד הראשון, אם לא ממש תלינו, אז לפחות למדנו איך נראה תדלוק אווירי. אולי כמה מילים על מלחמת ששת הימים ואיך תפקדה טייסת התחזוקה ונוריק בראשה במלחמה הזאת? עוד תמונה ותמונות, כי אי אפשר לספר את כל מה שהיה. ששת הימים צוות הקרקע לקח, אמנם עבדנו קשה לפני זה, אבל כמובן לא ידענו לקראת מה אנחנו הולכים, והעסק בא ככה די בהפתעה. הייתה בעיה אמיתית, איך מחליפים קסטה, מה שקוראים היום, לצוות קרקע, ממצב רגיעה, או לפחות התכוננות במלחמה, אבל אין מלחמה, שבו אתה כל הזמן מלטף את המטוס, שחס וחלילה לא תהיה שריטה, שלא יהיה משהו. והתמונה היא שזכורה לי, המטוסים חוזרים מהגיחה הראשונה. לא כולם. אבל אלה שחזרו, ואני מדבר על ווטורים, מטוס גדול, גם חטף הרבה. היו חורים לא מעט. נוריק על וספה, קזנובסקי, כידון מאחוריו, ובידו של קזנובסקי היה נושא הכלים. עוד פעם, צירה גדולה ופטיש עץ, ואיפה שהיו חורים, לא חמורים, לא היו נזילות, הוא אישר, נתן לנו דוגמה, משייפים קצת, מיישרים, והכל בסדר, אפשר להמשיך הלאה. בשביל המכונאים זה היה, כמו שאמרתי, להחליף קסטה, אבל כשרואים את נוריק הגדול, אם הוא אומר שאפשר, אז אפשר. וככה 110, כשהתחלנו, לוי צור שאל אותי, תגיד, מה יהיה בגיחה השנייה? אז בגיחה השנייה נמשכה 6 ימים, והייתה תוצרת טובה מאוד. ב-12 באוגוסט 68 נחתו 2 מטוסי מיג 17 סורים בשדה בצת. דני. בבצת, כן. אתה זוכר את זה, אגסי? בטח. אני מיד הגעתי לשם. איך הם הגיעו המטוסים לשם? מטוסים סורים, 2 מיג 17, אני לא יודע, הם טעו בדרך, לא היה להם דלק, הם ראו שדה תעופה ישן, בצת, שדה שהאנגלים בנו בשנות ה-30 אולי, והם נחתו שם. הוא לא צריך מיקרופון, שומעים אותו באודיטוריום למעלה. הם נחתו ואני מיד לקחתי מטוס קל ונחתתי שם, אבל כבר היו שם חיילים ולקחו את הטייסים. אתה גם היית שם, דני, נכון? ובאו F17, טוב, דני היה הטייס לדבר במיקרופון כי מצלמים. של המיג 21. כשהמיג 21 הגיע אלינו ב-66, הגיע טייס עיראקי שנחת בחצור, ודני היה הטייס שטס עליו, כן? וזה סיפור בפני עצמו, זה לא קשור לנוריק. אבל איך נוריק היה מעורב במטוסים האלה שנחתו במיגים ה-17? ההבדל בין המיג 21 וה-17 היה ששם היה טייס שעזר לי קצת. כשבאו המיג 17 לא היה מי שיסביר לי איך מטפלים בו. נוריק אמר, אל תדאג. הם הלכו, למדו, סידרו, אני לא יודע איך, הביאו איזה חומר, ונוריק בא והסביר לי איך מתניעים, איך עושים, מה עושים, ואמר, אוקיי, אתה יכול ללכת ולטוס עכשיו. עשיתי מה שהוא אמר לי, וראו זה פלא, המטוס התניע והלך, ואז ביצעתי שם טיסות הניסוי עליו. הוא נכנס וטס. אבל איך נוריק ידע, דני? נוריק היה אחראי על כל הנושא הזה, אז
אבל זה מטוס חדש שהגיע, לא הכרתם אותו, את המיג 17. הוא אומר שהוא הבין רוסית, אני לא... הכל היה כתוב ברוסית ובערבית. בערבית אני יודע קצת לקלל, אבל אני לא יכול לקרוא. אז תרגמו את זה. היה לו חוש כזה. אז תרגמו את זה, ואני עשיתי לי בדח, מה שנקרא, ובדקתי את מה שצריך, ועשיתי מה ניסוי צריך לעשות, כל הבדיקות לפני המראה, ואחרי המראה, וריצות וכולי וכולי. בסוף קמתי ועשיתי קרבות אוויר, ודרך אגב, זה היה המטוס הכי מסוכן לטייסי חיל האוויר, אני הסברתי להם. המיג הזה היה מסתובב כמעט בריבועים, הוא כל כך היה חזק. אני לא אשכח, טסתי נגד בודינגר פעם אחת, הוא היה בוויתור, ממזר, הוא היה טייס טוב, אבל אתה זוכר שזה היה קשה לתאמן נגד המיג 17. ממש ממש, מי שהתעסק עם מיג 17 אכל אותה. בשנת 69 קלטה כנף אחת את מטוסי הפנטום, הקורנס, שנשאו בעיקר הנטל במלחמת ההתשה. אז אתה היית מפקד רמת דוד, אגסי. מה לעשות? ונוריק היה פקוד שלך כמטאטא. כמה מילים על נוריק בתקופת מלחמת ההתשה, מה אתה זוכר? כמה מילים? אפשר להגיד עליו ערב שלם על מלחמת ההתשה. אז ככה, קודם כל אני חייב עוד משהו לתקופת הווטור שלא דיברנו עליה. הווטור היה ילד מפגר. הווטור היה מטוס שהבעיות התחזוקה שלו היו מעל ומעבר למתקבל על הדעת בכלל. נזילות ובעיות ודברים חמורים ביותר. וגם נוריק וגם אני בתור מפקד הטייסת ישבנו בתוך מכלי 7 וגירדנו אותם בשביל לצפות אותם מחדש עם חומר שלא יהיו נזילות, כי נזילות ירדו לתוך המנוע וגרמו לאש וכל מיני דברים כאלה. כלומר, העבודה המיוחדת הזאת והאלתורים, ואני אדבר על אלתורים כי זה, א', זה ספורט ישראלי ידוע, אלתורים, כן? זה דבר ידוע. אז למרות הסדר שהיה אצל נוריק והכל, אז אלתורים היו בלתי נמנעים. ומלחמת ההתשה. קודם כל אני רוצה לספר, קודם כל קלטנו את הסקאיוקים, לפני הפנטומים. את הסקאיוקים קלטנו ב-31 בדצמבר 67, הם הגיעו לבית הספר הטכני, באותו לילה גם אני, כולנו העברנו אותם על מסעיות דרך שער כפר יהושע, שמנו אותם על הרחבה, עבדנו כל הלילה, כולל מפקד הכנף, להוריד את הקוקונינג, כדי שבראשון בינואר 68 ימריא אוהד שדמי, זיכרונו לברכה, את הטיסה הראשונה על סקאיוק, וב-15 בפברואר 69 המטוסים המריאו לגיחה הראשונה המבצעית שלהם, וב-19 בפברואר המטוס שלי עלה באש, ואני נטשתי אותו, וזה אני אספר כי זה אלתור. מה שקרה, מטוס מספר 07 בדתק 6, מכונאי שמיהרו מאוד כי הייתה הסעה להסעה, הם היו כולם בבגדי א', כי מהר, נכנס מכונאי למטוס והפליט את עצמו בתוך הדתק. אז מאחר שאם הוא היה בחוץ, אז אולי המצנח, אמנם הוא לא היה קשור, אולי איכשהו היה, אבל כשהוא נכנס עם הראש לתוך התקרה, לא היה לו הרבה סיכוי, והוא נהרג מיד, והכיסא לא נפל על המטוס, אלא נפל על יד המטוס. עכשיו, מטוס שנפלטו ממנו לא קיים. אין דבר כזה, מטוס שנפלטו ממנו. מטוס שנפלטו ממנו נפל והתרסק באיזה מקום. מי כמוני יודע. ואז צריך להכניס לו כיסא מפלט. אז נוריק אומר, אין לנו מפרט טכני. מה עושים? איך מכניסים כיסא מפלט למטוס שנפלטו ממנו? זה בעיה, אין כזה דבר. אז עשו מה שנקרא אלתור, והכניסו את הכיסא איכשהו, ורצה הגורל שב-19 בפברואר דווקא אני טס על המטוס הזה. ובהמראה אני רואה את מנורות האש דולקות, אני כבר במהירות ניתוק, אני מנתק, ואני פונה, המראתי על 33, מנסה לנחות על 09, ואם מי שמכיר את הסקאיוק, אין לו כמעט כנפיים, כן? זה מטוס שלא דועה בכלל, הוא נופל. והמטוס, אני רואה שהמטוס הולך, לא יגיע
אז אני מודיע נוטש. אני מגיע נוטש, מושך בידית שבין הרגליים שהיא הידית הראשונה, ושום דבר לא קורה. שום דבר לא קורה, ואני מתקרב לאדמה, ואז אני מושך במסך, שזה הידית המשנית, ואני יוצא ככה, נוגע בקרקע, ואז המצנח נפתח, רק אחרי שנגעתי בקרקע. כלומר, אם גם לא היה נפתח, לא היה קורה לי שום דבר, כי נשארתי עומד שם. זהו. אבל למה זה קרה? רגע, בגלל שעשו אילתור. כשעושים אילתור, לא הכל בסדר. משהו לא בסדר. אז זה לגבי זה. עכשיו לגבי יתר. זה כבר נשמע לי כמו התשה. רגע, לגבי ההתשה. במלחמת ההתשה, מלחמה רעה מאוד מבחינת התכנון ומבחינת הדברים שקרו בה. אני קורא למלחמה הזאת מלחמה שבה הפסדנו, לא השגנו שום דבר. שום דבר לא השגנו במלחמת ההתשה. הדבר היחידי שהשגנו, הפלת מטוסים, שהתחילה עוד קודם, שבזכותו של מרדכי הוד, שמטוסים התחילו ליפול. זה היה ברור שלאויב יש פחד גדול מאוד ממטוסינו, ולכן גם ההנחה הייתה שאולי הם לא יתחילו מלחמה אם לא יהיה להם חיל אוויר יותר התקפי וכולי וכולי, הנחה שהתבדתה. אבל פה אני מוכרח להגיד, התחזוקה במלחמת ההתשה ובמיוחד במלחמת יום כיפור הייתה מושלמת. אני לא חושב שחיל אוויר עשה אי פעם דבר מושלם יותר. במלחמת יום כיפור זה היה מאסטר, פשוט נפלא. לא צריך היה בכלל לטפל בזה. זה עבד נפלא. ואנשים שנוריק גידל אותם וחינך אותם, עשו עבודה יוצאת מן הכלל לכל אורך הדרך, כל הזמן. בשנת 71 נפרד נוריק מרמת דוד ומחיל האוויר. בדברי הפרידה ששלח לו עזר ויצמן לרגל פרישתו מצה"ל, כתב בין השאר לנוריק שהשכיל להתייחס לפקודיו לא כמכונות אלא כבעלי נשמה, ולמכונותיו כמכילות נשמה. נוריק אף פעם לא עזב את רמת דוד. הדברים המאוד מאוד עצובים היה לי, זה הפרידה מהכנף. עשו לי, מה זה, אני לא אשכח את המסדר, אני פשוט אחרי המסדר בכיתי, לא יכולתי יותר, נכנסתי לאוטו וברחתי. היה לי נורא עצוב, כי ראיתי את הפרצופים שאלה שאני נפרד מהם, חיילים, היו עצובים. אז ככה גמרתי את רמת דוד, אבל לא גמרתי, אני ברמת דוד כל הזמן בבית, ואני נוסע לרמת דוד אם אני צריך חמצן. לאור זה מה שקורה בחוץ, אתה שומע מה שקורה וכל השחיתויות זה. אני נוסע לרמת דוד ליום אחד, נושם חמצן, יוצא מהבועה, יש לי עוד פעם חמצן לשבוע ימים, לחודש. אני מאוד אוהב את הבסיס, ואני גם, הם מתייחסים בהתאם לזה. זאת אומרת, היו ברמת דוד כל כך הרבה מטטים. אף אחד אין לו קשר כזה הדוק כמו שלי יש עם הבסיס. נוריק אמנם נפרד מחיל האוויר, אבל עניין התעופה נשאר בדמו גם כאזרח. הוא המשיך כל הזמן לכרות את אוזנו לקולות המטוסים שחולפים בשמיים, והוא ידע לזהות כל אחד מהם לפי המנגינה שלו. אני מזמינה את דנה פלג הנכדה לבצע את השיר תמיד עולה המנגינה. מילים יורם תהרלב, לחן יאיר רוזנבלום, רונן ירקון מלווה אותה. מן השעות והשניות והקולות באוזניות, מן הכוכב על המגדל, וכשהרוח בצדו והחבר שעל ידו אשר מרים לו אגודל, מן האבים הנפתחים מכנפי המלאכים ומלילות ללא שינה תמיד עולה מנגינה. לה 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 מן הרקיע
שדותיה של העיר והשדות הרחבים, וכשהלילה מעליו והשמיים מתחתיו וכל הארץ כוכבים, עמוק עמוק בתוך הלב, בתוך הראש המסתובב, בקצה מן הפינה תמיד עולה מנגינה. לה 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 לה. על התקוות הכי ורודות, האהבות האבודות, ואלה העומדות בתור, עם זוג עיניים כחולות וציפורניים אכולות, אשר קוראות לו שיחזור. מכל האור, מכל הלב, הוא שוב אליך מתקרב, את יכולה מתוך שינה לשמוע את המנגינה, וזה הולך ככה, לה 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 לה. ועכשיו אתם לה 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 מן הרקיע הנמס אשר אומר לא תיכנס ובוא אליך ענישה, ומן האופק הלבן ומן הרווח הקטן ושבן הנילוס והפרט, מה שהיה מזמן נגמר, הטוב הרע והמכוער, וכל ארצנו הקטנה כבר שרה את המנגינה. לה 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 לה